אז מה קורה חברים? כאן אורבורצון חדש, והיום בסרטון אנחנו עומדים לעשות את ההרכב שלי לשחקנים ישראלים בעונת 2023-2024. אז יאללה, בואו נתחיל. בעמדת השוער הייתה לי התלבטות קלה בין דניאל פרץ לגלאזר, אבל בסוף החלטתי ללכת על דניאל פרץ, שהוא אשכרה משחק בביירן. למרות שהוא משחק רק משחק אחד העונה, אני חושב שהעובדה שהוא משחק בביירן נותנת לו יתרון גדול מאוד על גלאזר. אז הוא השוער שלנו, בואו נעבור להגנה. בבלמים היה לי 3 שחקנים בראש, שהם 3 השחקנים ששיחקו בנבחרת ישראל לאורך כל הקמפיין האחרון שלה. למקין, ויטור וגולדברג. הראשון שחשבתי שכדאי לשים שהוא הכי טוב מכולם זה גולדברג. גולדברג לדעתי הוא הכי טוב בין שלושתם, ואז אני שמתי את הבלם השני, את למקין, שהוא הבלם הליגיונר היחידי, וזה הסיבה ששמתי אותו מעל ויטור. במגנים לא הייתה לי התלבטות בכלל, ואני שמתי במגן השמאלי את רביבו ובמגן הימני את דסה, שהם היחידים שפתחו במשחקים החשובים של נבחרת ישראל בקמפיין האחרון. בקישור האמצעי הייתה לי התלבטות בין 3 שחקנים, גנדלמן, דור פרץ וקניקובסקי. קניקובסקי עשה עונה יפה מאוד עם 10 שערים ו11 בישולים, אבל לדעתי שתי השחקנים שצריכים להיות בקישור הם גנדלמן ודור פרץ. גנדלמן עשה 13 שערים בגנק, והוא עשה גם פלוס 5 בישולים מחוץ לארץ, שזה מרשים מאוד, ודור פרץ הבקיע 19 שערים במכבי תל אביב, שזה לדעתי יותר מרשים מ-10 ו-11, אז בגלל זה שמתי את גנדלמן ודור פרץ. בקשר ההתקפי זה לא הייתה התלבטות בכלל, ואני שמתי את אוסקר גלוך. אוסקר גלוך הוא אחד מהשחקנים הכי טובים שיש לנו בדור הזה, אולי אפילו הכי טוב, ופשוט זה לא הייתה התלבטות בכלל, והוא הקשר האמצעי. יאללה, בואו נעבור להתקפה. באגף השמאלי שמתי את מנור סולומון, שלמרות שהפצוע רוב העונה עשה 2 בישולים בפריימר ליג, שזה מאוד מרשים וזה הרבה יותר טוב ממה שכל שחקן אגף שמאלי הצליח לעשות. באגף הימני הייתה לי התלבטות בין ענן חלילי לליאל עבדה. שתיהם שחקנים מצוינים, אבל אני בחרתי בענן חלילי. דבר ראשון, ליאל עבדה לא שיחק רוב העונה בגלל מה שקורה בסקוטלנד, אבל הוא הבקיע 5 שערים ו3 בישולים בשרלוט בארצות הברית. אבל ענן חלילי כבש 14 שערים ו6 בישולים, שזה לדעתי יותר מרשים, למרות שעושה את זה בליגה פחות טובה. בעמדה האחרונה שלנו, שהיא עמדת החלוץ, חשבתי על 4 שחקנים: שון וייסמן, טייב אריבו, דור תורג'מן וערן זהבי. שון וייסמן וטייב אריבו שיחקו בקבוצות מחוץ לארץ, אבל לא הפקיעו מספיק. שון וייסמן היה רק עם 2 שערים וטייב אריבו עם 6. השחקן השלישי שחשבתי עליו הוא דור תורג'מן, שהבקיע 12 שערים ובישל 2 במכבי תל אביב, אבל זה לא משתווה בכלל לשחקן שהוא בסוף יפתח בעמדה הזאת. בעמדת החלוץ שמתי את ערן זהבי, שהבקיע 35 שערים העונה ובישל 8 ועשה 8 גולים ב8 הופעות בקונפרנס ליג, שזה אחד ההישגים המרשימים ביותר שראיתי משחקן ישראלי. אז הוא בעצם בעמדת החלוץ. וזהו, זה הכל הסרטון הזה. אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. אנחנו נתראה בפעם הבאה, ויאללה ביי.